Ta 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 da ta da ta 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 da ta da ta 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 ta. אין לי תעודת בגרות, אני בסדר עם זה, גם לא הרבה חברים, אבל אני חיה עם זה. הילדה המוזרה עם התקפי החרדה, נועצים במבטים, היא מתכנסת בעצמה. כשפוגעים בי אנשים אני שומרת טינה, כשלא היו לי חברים הרגשתי קצת אשמה, אבל בתכלס אנשים אחד אחד כולם דפוקים, בבית ספר לא תרם לי רק קשיים חברתיים. וזה קיץ אחרון שלך, המשפט הזה עושה לי לנקות, יותר אני לא אשרוד ולא אברח, הכאב לימד אותי לעמוד, והשנים עפות להן כמו חול בין האצבעות, העבר הפך עפר קבור עמוק בזיכרונות, והילדה המוזרה